בטח מכירים את המושג הזה בעסקים, בידול, כן, ובידול תחרותי, זאת אומרת משהו שיש לי ואין למתחרה וכולי, זה הכל מצוין, זה הכל, זה כולם יודעים, זה כל אחד יודע, כל מי שקרא איזשהו ספר וחצי, כל אחד יודע מה זה בידול, אבל אני מדבר לא על בידול, אני מדבר על יתרון לא הוגן. ניקח נגיד קרב בוקס בין יריב אחד ליריב שני. אחד יכול לנפח שרירים, הוא יכול לעשות שכיבות שמחה, הוא יכול לעשות אגרופים יותר מקצועיים. כל זה, חבר'ה, זה בידול. אתם יודעים מה זה יתרון לא הוגן? זה כאשר אני יוצא לזירה עם אקדח ביד. ולא משנה כמה תנועות יפות הוא עושה, הוא פשוט לא יצליח להגיע אליי. פשוט קליק אחד והיריב נגמר. זאת אומרת, זה משהו ששם אותי בלבל אחר מבין כל שאר המתחרים. זאת אומרת, אני לא מנפח שרירים, אלא אני פשוט מחפש אקדח. רוב בעלי עסקים מנסים, שם הטעות אגב, מנסים למצוא בידול תחרותי. וזה אומר לנפח שרירים. בוא אני אתן מוצר יותר טוב, בוא אני אתן, אשפר את האיכות של המוצר, בוא אני אתן כל מיני תוספות ופיצ'רים וכו'. בולשיט, לא עובד. מה שאנחנו צריכים בתור בעלי עסקים, חבר'ה, זה יתרון לא הוגן. משהו שאין אותו פיזית, אין אותו למתחרים שלי.